פעם ראשונה בהכל קורה? רוצים ללמוד איך זה עובד? הסרטון הזה הוא בשבילכם. הכל קורה מאפשר לארגוני החברה האזרחית לחפש ולמצוא במקום אחד את מיטב ההזדמנויות למשאבים ממשלתיים הרלוונטיים להם, ולקבל עדכונים למייל על הזדמנויות חדשות. איך מתחילים? בחלונית החיפוש. הקלידו את תחום התוכן, את הנושא או כל מונח רלוונטי עליו תרצו לחפש את המשאבים הממשלתיים הזמינים. למשל צעירים בסיכון, למשל נשים, למשל חינוך, סביבה ועוד. שימו לב שכאשר אתם מקלידים את מילת החיפוש בחלונית, מופיעה לכם התראה להרשמה לעדכונים. אם ברצונכם לקבל התראות למייל על פרסומים חדשים, לחצו על ההתראה, התחברו עם חשבון הג'ימייל שלכם בקלות ובפשטות, ותוכלו לקבל עדכונים למייל מדי שבוע. שימו לב שאפשר להירשם להתראות על מספר מילות חיפוש שתבחרו. לאחר הקשת מילת החיפוש, קישו Enter, והגיעו לעמוד תוצאות החיפוש. בעמוד תוצאות החיפוש, במידה ויש פרסומים שמתאימים, תוכלו למצוא שלושה סוגים של פרסומים. מכרז ממשלתי פתוח, וכן קולות קוראים פתוחים, ותמיכות ומענקים פתוחים. שימו לב שליד כל אחת מהתראות מופיע באדום את מספר הימים שנותרו להגשה. את תוצאות החיפוש ניתן לסנן על ידי שתי אפשרויות, על פי סוג ההזדמנות, רק מכרזים, רק מבחני תמיכה ורק קולות קוראים, או על פי חיפוש ממוקד, לפי מועד הפרסום, נסגרים בקרוב, חדשים והתעדכנו לאחרונה. בואו נראה איך נראים דפי הפרסום. למשל, מכרז משרדי פתוח בנושא הפעלת מרכזי הכוון תעסוקתי לאוכלוסייה ערבית. אנחנו מקישים Enter ונכנסים לפרסום עצמו. מכרז משרדי פתוח, שמסביר לנו פה מה זה מכרז ממשלתי פתוח, עדכון אחרון, דיווח ראשוני, פרטי המכרז, מספר המכרז, קישור לפרסום המקורי, מועד אחרון להגשה, קבצים מצורפים וכל המידע שפורסם בפרסום המקורי, כולל קבצים רלוונטיים. שימו לב שכל המידע כאן הוא מידע שאנחנו סורקים כלשונו מהאתרים הממשלתיים. לצד זאת הוספנו לכם טיפים ומידע נוסף בנושא של משאבים ממשלתיים. נחזור אחורה לדף תוצאות החיפוש ונראה איך נראה עמוד של קולות קוראים, למשל קול קורא לתקצוב רשויות ובעלויות עבור הנגשת טיולים. תאריך הפרסום, כמה ימים נשארו להגשה, אנחנו לוחצים Enter, דאבל קליק עם העכבר, קול קורא, משרד החינוך, שם הקול קורא, המידע כפי שפורסם בפרסום הממשלתי, כישורים רלוונטיים, כישור לפרסום המקורי וקבצים מצורפים. שימו לב שגם כאן מפורסם כמה ימים נותרו עד להגשה. וכך גם בפרסומים שהם מסוג תמיכות ומענקים, מבחני תמיכה להשתתפות המדינה בעלות שכר לימוד, אנחנו מקליקים פעמיים עם העכבר, נכנסים פנימה, וכאן יש לנו מידע בכלל מה זה תמיכות ומענקים, זה מידע שאנחנו הוספנו, וכל המידע שפורסם בפרסום המקורי, פרטי הפרסום, מועד סגירה וקישור לפרסום המקורי. פה אתם רואים, אין הרבה מידע, וזה לא כי לא הבאנו אותו אליכם, כי פשוט לא היה. אני חוזרת אחורה. שימו לב שאפשר על פי שיטה זו לחפש כל מילת חיפוש, למשל נעשה נוער, Enter, ואלה תוצאות החיפוש שקיבלנו. שימו לב שאפשר לעשות הרשמה לעדכונים גם על המילת חיפוש הזו, אין צורך להתחבר שוב, אבל הכוכב האדום מראה שבעצם נרשמנו להתראות. פה מצד שמאל נוכל לנהל את ההתראות שלנו ואת הפרופיל האישי. שימו לב שהכל קורה בעצם יושב על תשתית של אתרי המפה החברתית ומפתח התקציב, אתרים מבית הסדנה לידע ציבורי, כך שמלבד הזדמנויות אתם יכולים למצוא כאן מידע נוסף לגבי עמותות וחברות לתועלת הציבור שפועלים בתחום החיפוש, מידע נוסף, וכל זאת תוכלו לחקור ועוד. לכל שאלה, בקשה או התייחסות, נשמח שתפנו אלינו, מנהיגות אזרחית והסדנה לידע ציבורי,
בהצלחה!